תביא לי. לאן שאתם רוצים, אתם מכים, בכדור השלישי אתם מכים אליי. שלח את בר, ירון. שלח אותה עם המצלמה. זה על הנקודה, על כל המגרש. אני יכול להכות פעמיים לבקן, פעמיים לפורן, פעם, משהו כזה. איך שאתה רוצה? פעמיים. כדור השלישי נכנס את השתיים השני, אתה מכה אליי ועל הנקודה. אם לא, נכנסתם את כל השלוש, אתם משתמש בפתרון. כל אחד יוצא לבד? כל אחד יוצא לבד. הלאה, כל אחד יוצא לבד, לפי הצור. לכו אחורה, שירה. אחורה, שום מקום. הלאה. פורן. לא אליי. את הראשון, את השני, רק את השלישי אליי. מעולה. הלאה, עכשיו אליי ועל הנקודה. זהו, על הנקודה. מי שלוקח 5 נקודות לא עושה. תפעילי אותה, פתחי אותה. מי שלוקח 5 נקודות לא עושה. הלאה, כאן. אין 5 נקודות, אתם צודקים. הלאה, מי שלוקח 3 נקודות. הלאה. מי שלוקח 3 נקודות. יפה מאוד. הלאה, בקן. הלאה, מעולה. אליי. על הנקודה עכשיו, כל המגרש. גדול! אל תקה אליי כשאני ברשת. יופי של בקן. השלישי אליו, ואחר כך אתם יכולים לשחק איתו על הנקודה, לא אליו. את עושה מסריטה? תעשי תמונות. תעשי איזה 4-5 תמונות של השחקנים. ביחד כולם שהם בטור שם. ואחר כך תעשי, שלו גם תעשי איזה כמה ותעשי וידאו אחר כך. הלאה, רגליים, בן, לזוז. חבר'ה, לזוז עם הרגליים. מני, רגליים, מאור, רגליים, זזות. הלאה, רגליים, עוד, רגליים. מי עומד שם עם הרגליים לא עושה אותו. הלאה. קדימה, פורן, רוץ. שני הגוף, מעולה. חזרה לאמצע, ובקן, תגיע. טוב מאוד, ובוא. יפה מאוד. טוב מאוד, פורן. איזה יפה זה היה. תעשי וידאו. תעשי תמונות כבר? תעשי וידאו גם. סוף תעשי וידאו קצת. ראית נקודה מקודם עם עוד? יופי מני. רגליים שם, בטור. יופי, הלאה, הנקודה. אוי, למה אתה משתעל לשירה? עוד, אחרי הכדור השני שאתה נותן, שהוא נותן לך את השלישי, תגמור אותו ליין. או ליין או קרוס. ולא להשתולל. הלאה, עוד, קדימה. ירון, הזיכרון. מה השתולל? היא לא עשתה כלום כמעט. הווידאו גומר את הזיכרון. יופי, מאור. הלאה, תגיע, מאור. כולם לעשות.
הלאה, לאסוף חבר'ה, לאסוף.